רגע של מוסר. 20 שנה מצפה לבן ולא זכתה. עמדה לספר סיפור שלה. נישואה 20 שנה. טיפולים אצל הרופא, כספים מקום אחר, תפילות. לא זכתה להיפקד. וסוף סוף, השם שמע אותה, התעברה, ילדה בן, ברוך השם גדול, וטוב, איזה שמחה הייתה. 20 שנה בלי ילדים. קורא לה הרופא, למשרד, למה לבעלה. תשבי, היא מחייכת, תשמעי. יש לי לך שתי בשורות. אחת בשורה רעה, ואחת בשורה טובה. מה קרה? תינוק, מה קרה? תשמעי. את סובלת מאיזו מחלה שהיא מדבקת. והמחלה הזאת, התינוקות נדבקים ומתים. והבן שלך נדבק ממך. לא חיים הרבה זמן. צעקה. תמתיני דקה, אמר לה הרופא. לפני שנה הוציאו במחקר תרופה מסוימת שמזריקים לילד והכל עובר לו. באתי להגיד לך תחתימי שאת מסכימה על הזריקה, שהוא יחיה. רגע אומרת לו, דקה טענה. זאת אומרת, אם הייתי מביאה לפני שנה ילדים, גברת ביתי היו לא יחיים. זאת אומרת, דמין טוב, אומרת לו. אם הייתי מביאה ילדים היו מתים, כן היו מתים. עכשיו אני מבינה. התפללתי שנים, תן לי בן, ולא נותן לי. הלכתי לצדיקים ולא עזר כלום. למה? כי עדיין לא ימצאו את התרופה הנוגדנית. לא הבנתי למה. עכשיו, שברוך השם, המציאו, עכשיו אני מבינה למה שעשה לי זה. אני חושב פעמים, אני מתפלל בעולם, תתן לי. תן לי את האישה הזאת, את העסקה הזאת, לא משנה. לא, אתה לא נענה. אתה חושב שזה לרעתך? יש כאן עובר שלא יחיה. עסקה שהיא לא יוצא לפועל. זה לא אשתך שמתאים לך. בסוף תגלה שהכל לטובה. בורא העולם עושה. כל מה שעושה לך בעולם, תאמין שאין עוד מלבדו.